הקודם, אני עושה חזרה מהירה על מה שדיברנו, כדי להמשיך הלאה. המציאות של 1 ו-2, חברים, במהירות, בואו, אתם רוצים להתקדם, נכון? דיברנו על המציאות של 1 ו-2, דיברנו ש-1, כשהוא רואה את 2, הוא יוצר דמות שנקרא לה 3, באמת 2 לא קיים מבחינתו. הוא יוצר את איך שהוא רואה את 2, וזה הדמות. ואמרנו שאחד מסתכל על ששתיים מסתכל על אחד, הוא יוצר דמות. בעצם עיקר המפגש בין אנשים הוא פה. בין שתי הדמויות שהם יצרו. כלומר, אתה לא באמת אתה, אתה הדמות שאותה יצרו. עכשיו, זה יכול להתחלק לכמה תופעות. יש אנשים, יש להם הרבה סיפורים על חייהם. אני עשיתי גיבוש, עוד לא התקבלתי, כי בדיוק היה פה, בדיוק שם. אתם קולטים, יש בחבר'ה כאלה שיש להם הרבה סיפורים. הם יוצרים דמות. כי העולם שלו, ילד, רוב הילדים הם כאלה. ילדים יש סיפורים בלי סוף. כשאתה מבוגר, אני מקווה שאתה תהיה טיפה, הדמיון והמציאות קצת יהיו יותר שווים אצלך. אבל אדם יכול בקלות ליפול לזה. אז אמרנו, עכשיו, מאיפה מתחילה שורש הבעיה? הבעיה היא לא אחד, ותנסו לדמיין שיש פה עוד הרבה אנשים. יש פה עוד הרבה אנשים, ובואו ננתק רגע את איך הוא מסתכל עליו. יש פה הרבה אנשים, אנחנו מסתכלים רגע רק על זה. יש פה הרבה אנשים, וכל אחד רואה את הבן אדם שלנו, וכל אחד יוצר דמות אחרת. כל אחד יוצר דמות אחרת שכולם זה כאילו הוא. עכשיו, הדבר הכי מסוכן זה כשהאדם שלנו מתחיל להשתעבד לדמויות שיצרו. מהר מאוד הוא אומר, תקשיב, מכיוון שפה אף אחד לא מכיר אותי באמת, אז עדיף להיות הדמויות האלה. עדיף לי להיות הדמות שחושבים שאני מלהיות מי שאני. עדיף לי, כבר כולם בטוחים שאני גיבור, מטכלי, שלדגית, לא יודע מה, מדריך בני עקיבא וזה וזה, זה קורה לכל אחד שעומד מול קהל. הוא מדריך בבני עקיבא, חבר'ה בשבילם הוא דמות הירואית כזאת עם בפנים. הוא אומר לך, תגיד, אני כלום, אני אפס. אני נופל, אני נכשל, אני טה, והוא אומר מה? אתה יודע מה? אז בוא נחיה את הדמות הזאת. עכשיו, נקודת השניות הזאת בין הדמות הזאת לדמות הזאת היא קריטית. היא יכולה להפיל את האדם כי הוא לא מסוגל להכיל אותה. זה... מכירים את המייקל? תודה רבה. בסדר גמור. מכירים את הדמויות האלה של כאילו כפל אישיות. פיציל אישיות כזאת שביום הוא כזה, בלילה הוא כזה. עכשיו, אנחנו לא מדברים על משהו כזה, אנחנו מדברים שהבן אדם חי בעולם מדומה. מה? עכשיו, כשאדם חי בעולם מדומה, אתם יודעים מה, עוד אפשר לחיות בעולם מדומה. הבעיה הגדולה מתחילה היא שאדם מתחיל, שאדם לא מבין למה לא טוב לו בחיים. עכשיו, למה לא טוב לו בחיים? כי הוא התחתן מפה עם מישהי שהיא פה, אבל באמת הוא פה. אז יוצא שכל חייו הוא נע בתסביך שהוא תמיד לא הוא. עכשיו, אמרתי, השורש, דיברנו על זה בשיעור קודם, האם אתה משווה את עצמך למישהו אחר? בכל דבר שתשווה את עצמך למישהו, לעולם לא תהיה מאושר. לא יכול להיות מאושר. כמו שהדוגמה שאמרתי, שאני אשאל מי הכי יפה בחדר, אז זה שנבחר אותו כהכי יפה, הוא באמת יהיה שמח. כולם עצובים כי הוא הכי יפה, אבל גם הוא לא יפה, כי הוא הכי יפה. הוא לא יפה. עוד רגע הוא לא יהיה יפה. בשנה הבאה, בדור הבא, בחבר'ה, בקבוצה אחרת. ולכן כל מלכת יופי יגידו לה מיד, רגעי התהילה התחילו, זה עוד רגע נגמר. תנצלי את הזמן, זה עוד רגע. זה רגעי תהילה ספורים. תנצלי את זה לפני שאור המצלמות נכבה, כי כשהמצלמות נכבים, אז הכל נגמר. והאדם בעצם עכשיו נמצא כל הזמן בסטרס כזה, לראות איפה אלה לידיו ועד כמה הוא מתקדם. עכשיו, זה קיים בכל תחום. כי מרגע שנכנסנו למסלול הזה של בית ספר, והתחלנו לעשות במשחקים של השוואות, אתה כל היום משווה. כי בעולם אמיתי אין השוואות. בעולם אמיתי, באמת אשתך זה הדבר הכי יפה בעולם. לא, היא בסדר, אני בסדר, כי גם אני לא הכי יפה, אז גם היא לא הכי יפה, וזה מסתדר ביחד. כלומר, עשינו פשרות, אלא באמת הכי יפה בעולם. וכנה לילד שלך, והאוכל של אמא הוא אוכל הכי טעים, זה לא אוכל השוואתי. ויכול להיות שיש אוכל שהוא הרבה יותר סוכר, אבל האוכל של אמא, הוא הכי טעים. אם ככה יוצא, שאם אתה באמת רוצה לחוש אושר, נגיד אולי עוד מילה. הלו, מתי האדם יהיה מאושר? רק כשהוא פה, בנקודה הכי פנימית שלו.
שם. הוא לא יכול להיות שם. הוא יכול כל הזמן להיות שם. נגיד ככה, אתה תהיה מאושר ממשהו שהוא מתאים לך. אבל אם אני אתן לך מתנה שמתאימה לנפתלי, אתה לא מאושר מזה. זה לא מעניין אותך. מתנה שאני אתן לך, אני אתן לך ברבי. זה לא מעניין אותך. זה גם מתאים לי, הרב. כשהחבר'ה צוחקים, אני לא בטוח. כי עד שדיברת, זה היה פשוט. התחלת לדבר, אני רואה את החבר'ה פה... אולי זה מתאים לך. או, או, תבורך. אין מזגן, אנחנו בזה. דוגמה, כשאתה מקבל משהו שהוא לא מתאים לך, אתה באותו רגע, אתה באותו רגע לא שמח. מתי תהיה שמח? שקלעו לנקודה. אבל אי אפשר לקלוע לנקודה הזאת, לכן גם מאוד קשה לקרוא מתנה, אתה עצמך אמרת את זה. נכון, נכון. אי אפשר לקלוע הרי לנקודה הזאת. נכון, אבל כשאתה הולך הפוך מהנקודה, ברור שלא תהיה מאושר. כלומר, כל חיינו, אומר הרב קוק באורות הקודש, אנחנו סובבים תמיד מסביב למרכז של הידיעה. אבל יש תהליך שבו אתה סובב מסביב למרכז של הידיעה, ויש תהליך שאתה בכלל לא קשור לידיעה. אתה יוצר איזה דמות כזאת שאיתה אתה חי. אני אגיד את זה ככה, אם אתה לא יורד פנימה, לברר מי באמת, מה החולשות? הרבה מכם ישבו ברעיונות, זה היה מדהים לראות. שאתה אומר למישהו ברעיון, תספר לי, מה הדברים שאתה לא טוב בהם? עכשיו, זו שאלה מאוד פתוחה. אתה יכול להגיד שאתה לא יכול... קרה משהו? אתה יכול לספר שאתה לא טוב בצייר, אתה יכול לספר תכונה. אבל לפעמים יכול להגיד למישהו, תספר לי איזה תכונה שאתה מאוד לא אוהב אותה אצלך. יש בן אדם ש... או שאני אתן את השאלה פתוחה. תן לי שתי תכונות טובות, שתי תכונות לא טובות. יש כאלה שאני אומר להם תכונות טובות ולא טובות. תכונות טובות, אני חרוץ ואני מחפש למות. לא טובות, לא טובות, לא טובות, ויכול להיות 20 דקות שקט. כי הוא לא מוצא לא טובות. ויש כאלה הפוך. טובות? מה, טובות? לא יודע, אני לא יודע. לא טובות? אה, הוא תביא 10. שתי התכונות לא טובות. צריך שוויון. כי זה שלא רוצה להיחפש, זה שהוא רואה רק את הטובות אתו, זה דבר מצוין. למה הוא לא רואה את הלא טובות? כי הוא בדמות החיצונית. כי אם יש לו תכונות לא טובות, זה אומר שאולי הוא לא טוב. אם יש לו תכונות לא טובות, אתם יודעים מה זה אומר? שאולי כל ההצגה שהוא בנה היא לא משהו. הוא בורח, הוא באמת לא יודע מה התכונות הלא טובות. תקשיב, הוא באמת לא יודע. הוא באמת לא יודע את זה. וזה מדהים, הוא יכול לשבת, והוא רוצה שיקבלו, הוא רוצה למצוא את התכונות, הוא לא עולה לו. טוב, אולי... כי זה מלחיץ. החבר'ה יכולים לקרוא לזה פרפקציוניזם. אמרתי את זה פעם באחד השיעורים. פרפקציוניזם זה אחד שכל הזמן רוצה להיות ראשון, להתקדם, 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 לדחוף. אבל פרפקציוניזם זה מחלה לפעמים. כשאדם לא מחובר לעצמו, והוא רואה בעצמו כל הזמן את המקום הזה, הוא כאילו כל הזמן, קיצור, הוא לא אוהב את עצמו. עכשיו יכול להיות הפוך. יש אחד שרואה בו רק דברים רעים. ואתה אומר לו, למה אתה רואה רק שלילי? אתה לא רואה טוב? חכה, לא, כן, אני רואה את הטוב, אבל השלילי הוא הרבה יותר משמעותי. אתה אומר, תגיד לי, מה נפלת על כל הראש? השלילי, גם השלילי חשוב, אבל גם הטוב הוא מעולה. ואז הוא אומר לך, תקשיב, אם אני לא אראה את השלילי, איך אני אתקדם? יש לזה אידיאולוגיה. אני רואה את השלילי כדי להיות באמת בהתקדמות, וזה מה שמקדם אותי, וזה מה שמקדם אותי. כמו שנאמר, שטויות. לא רציתי להגיד מילים יותר חמורות. שטויות, מה זאת אומרת? זה בן אדם שהוא באמת מאוד, הוא נקרא לזה, הוא במקום מאוד שלילי כלפי עצמו. מקום מאוד ביקורתי, לא אוהב את עצמו. זאת אחת שיכולה לעשות דיאטת רצח תוך יומיים, תוך שבוע. זה אחד שהחליט שהוא מעכשיו הוא קם לתפילה, זה מעכשיו הוא קרץ בבוקר, אז כל יום הוא עושה 10 קילומטרים, כי הוא לא אוהב, הוא לא שמח, הוא לא... ואתה רואה אותו, הוא כל הזמן לא שמח. כל הזמן ממורמר, כל הזמן בתהליך של... עכשיו, השורש להכל זה פה. כי אדם שכל היום בהשוואות, אז אם אני כל היום בהשוואות, בואו נתחיל טיפה מההתחלה. כשאני כל היום משווה, אז מה התוצאה של השוואה? אתה תמיד לא טוב. אתה לא יכול להיות טוב. הלא תמיד יש מישהו שאולי עוד רגע הוא יבוא וכבר אני לא טוב. אני מנכ"ל חברה, מיליונים עובדים אצלי. אבל אולי הוא עוד רגע ואני לא יודע. שמת לב. שעל ידי השוואה, כלומר, אני רואה שאלה לא, אני אתקדם. אבל זה לא שאני באמת טוב. למה אשתך בחרה אותך? השוואה, כרגע.
אחי, מצוין, הכי טוב בשבילה, אבל יכול להיות שעוד מעט יהיה מישהו אחר יותר טוב בשבילה. למה לא? אבל אם זה לא משהו עצמי, חברים, מעבר לבדיחה, אם זה לא משהו עצמי שאותך היא רוצה, היא רצתה את הכי טוב. אתה הכי טוב, מחר לא. יכול להיות שמחר לא תהיה הכי טוב? יכול להיות. ואז מה קורה במריבה הראשונה ביניכם? אולי זה לא מתאים? לא, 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 לא כל כך מהר נפרדים. אולי זה באמת לא מתאים? זאת שאלה. והיא שואלת את עצמה והוא שואל את עצמו. תראי, אולי אנחנו לא מתאימים. אולי באמת טעינו בבחירה. והכל מאותו יסוד. מהרגע שאדם חי בעולם של השוואות, ואתם זוכרים את הסיפור משיעור שעבר, לא? עם המאה, עם העשר כאילו. סליחה את השבר הזה. איזה בסה, כולם איזה. אבל אם אתה בהשוואה ואתה באמת הכי טוב. אבל אין. אין הכי טוב. אתה עכשיו הכי טוב? בעוד 15 שנה שתהיה זקן. אין. מכיוון שהחיים האלה עובדים תמיד על הנקודה העצמית ולא על הנקודה השוואתית, מהרגע שאתה משווה, אתה יודע שהכל שאול. הכל שאול. ובאמת אתה הבחור הכי יפה בעולם, ונבחרת מלכת היופי, והיא נבחרה מלכת היופי ואתם הזוג הנוצץ. אז מה יקרה שנה הבאה? יש מלכה אחרת? יש מלך אחר? לא שנה הבאה, עוד 10 שנים. מה לעשות, כמה לידות היא לא תהיה באותו מקום, וגם אתה כנראה לא תהיה באותו מקום. הנה, זה הכלי שאומר האדם, ככל שאני יותר ישווה אני יכול להתקדם. אני מפספס משהו, חברים? הבנת אותי? מה? אני אומר שכשאתה משתמש בזה, אתה בעצם מביא את עצמך למקום שאתה, במקום הכי נמוך, כי תמיד, מה אומר בעצם השוואה? אני צריך לראות כמה יש מתחתיי כדי לדעת שאני שווה. בוא נהיה גלויים. המילה השוואה אומרת, בוא נראה כמה יש מתחתיי, לפי זה אני שווה. יש מתחתיי 100, אני בסדר. יש מתחתיי 2, אני כנראה, יש 100 מעליי. בוא נראה במכינה, בסדר? כמה קמים לפניי, כמה קמים אחריי, אתה פותח את העיניים, מסתכל רגע, הוא קם והוא קם, טוב, אני במצב לא טוב. הם עוד לא קמו? אז בסדר, אני עוד יכול לישון. כלומר, אתה מסתכל בינינו על כמה דרכתי, לא דרכתי פיזית, על כמה עברתי. עברתי אותם, טוב, אני במקום בסדר. יכול להיות גם שאתה בא בפגישה של השוואה במקום סלמה, שאתה כאילו משווה לחיים שיותר טוב ממך, וככה אתה שואף, ואתה רוצה להגיע... לא, זה לא נקרא השוואה, זה נקרא לימוד. כי אתה לא משווה. אתה אומר, זה קנאה, יש קנאה שהיא רקב עצמות, היא מרכיבה, לכן, אתה רואה אם ההשוואה הזאת ממלאת אותך שמחה. אני משווה למישהו, אני מתמלא שמחה מזה שהשוויתי את עצמי אליו, או מתמלא תסכול למה אני לא כמוהו. נסביר, האם זה קנאה שהיא מרכיבה אותך מבפנים, רקב עצמות, ואתה מפוסקל מזה, או קנאת סופרים שתרבה חוכמה? קנאת סופרים שתרבה חוכמה זה כשאתה רואה מישהו, ואתה מתמלא כוחות מאיפה שהוא ומאיפה שאתה יכול להגיע. אני חושב שכשאתה רואה את הרב נפתלי, אני מקווה, אתה מתמלא כוחות. כמה הוא, כמה אני, אין לי מה לעשות. למה? כי זה באמת ממלא. אתה רואה, אתה מתמלא כוחות. ויש אנשים שאתה רואה אותם ואתה, אוף, זה וזה וזה, זה מקפל אותך. זה בדיוק הנקודה. בסדר? כן. נו זה, כל מה שאמרתי עכשיו זה הקדמה, כן. איך זה
זה, נו, על זה אני רוצה לדבר עכשיו, בואו, תנו לי להתקדם. הבנתי, עוד רגע, תתאפק עם השאלה. אני רוצה רגע לנסות להתקדם. אז אמרנו, האדם יוצר דמות. הסכנה הגדולה זה כשהאדם מתחיל להתאהב בדמות הזאת. האדם מתחיל להתאהב בדמות הזאת, והדמות הזאת בשבילו היא הכל. לאט לאט הוא מתחיל לחשוב שהוא זה הדמות. הוא הרוויח הרבה דברים. מה קורה כשהוא הרוויח את הדמות הזאת? יש לו הגנה. זה בסדר, זה לא, הוא רצה להפסיד אותה, הוא לא אוהבת את מישהו. הוא הרוויח הגנה, הוא הרוויח שקט, הוא הרוויח הערכה, הוא הרוויח תדמית טובה, הוא הרוויח הרבה דברים. הוא הפסיד שמחה, הוא הפסיד עושר. ברגע שהוא בעצם תלת עצמו במי שהוא לא, כי זה לא הוא, תלת עצמו במי שהוא לא הוא, מאותו הוא הפסיד את נקודת העושר הפנימית. הוא הפסיד אותה, עוד רגע נגיע גם איך מגיעים אליה. עכשיו, העולם מאוד אוהב ליצור אותנו פה. העולם מאוד אוהב ליצור אותנו פה. העולם, כל אחד, בעצם מתרגל ליצור פה. עכשיו בואו נתקדם עוד שלב, ונגיד, גם לפי מה העולם יצר את זה? שימו לב, זה לא סתם אותו צבע. הוא יצר לפי מי שהם. לעולם לא לפי מי שאתה. כלומר, מכיוון שכל אחד רואה באדם השני את מי שהוא, כלומר, אני רואה בנפתלי את מי שאני, אני רואה את נפתלי עושה מה שאני אומר לו, כי אני רואה את זה בעצמי. אני לעולם לא יכול לראות משהו שלא ראיתי. אני לעולם לא יכול להפיל משהו שאני לא חי אותו. אז אם ככה יוצא שהעולם עוד יותר שואב את האדם מהמקום שלו, אל המקום שבו העולם נמצא. זה העומק של מודה, אופנה וכל הדברים האלה שמושכים את האדם למקום כללי. למקום כאילו ציבורי שכולם עושים אותו דבר, חושבים אותו דבר ומסתכלים על אותו דבר. כי יש שקט כזה שכולם נראים אותו דבר. אתם יודעים מה הדבר שהכי מאיים על אנשים? שכולם, כל אחד נראה אחרת, שכל אחד מוציא את מי שהוא, זה מאוד קשה. כי כשאתה רואה מישהו שמבטא את מי שהוא, למה זה מאוד מלחיץ אותך? כי אתה לא. הכי כיף לעולם, הכי קל לעולם להיות שכולם נראים אותו דבר. כולם חושבים אותו דבר, נראים אותו דבר, מסתכלים אותו דבר, מה? נראים אותו דבר, מסתכלים אותו דבר, חושבים אותו דבר, חיים באותו דבר. המציאות הזאת שכולם חיים באותו דבר, היא מציאות מדהימה לעולם. כי באותו רגע אף אחד לא צריך להשתנות. המציאות הזאת שמישהו מתחיל לנוע, אוטומטית אלה שלידו מתחילים לזוז ככה בחוסר שקט. זה מאוד מאיים. התחלנו לפני כן, לפני שצילם ודיברנו על מחלות. זה בדיוק הנקודה, זה בדיוק אותה נקודה. בואו ננסה לחבר את זה טיפה. אמרנו שכל הגוף זה מלחמה. מי שלא בא להילחם הגיע לעולם הלא נכון. בעולם הזה נלחמים, מהרגע הראשון. שולחן ערוך נפתח, במקום לפתוח את השולחן ערוך ככה ומה שלומך, לא יודע, זה ככה טוב, התגבר כארי, מלחמה. לא, קום ככה, שולחן ערוך צריך להתחיל אולי באיזה דת אחרת. תקום בבוקר כיונה צחורה, חייך אל משק כנפי הרוח הנעימים שבאים אליך, אבל בתורה, התגבר כארי. המילה הראשונה זה כבר מלחמה, קמים, מתחילים להילחם. מי שלא נלחם בעולם, לא חי. עכשיו, מתוך זה התחלנו, אמרתי כבר, הגוף הוא כל הזמן מלחמה. מחלה זה הגוף נלחם. כשהגוף נלחם, אתה מרגיש חלש, כי הגוף מוריד טיפה את הכוחות, עושה אותך חלש כי הוא צריך להפנות את הכוחות למקומות אחרים. כמו שיש מלחמה בצפון, מדינת ישראל למשל, לא ידעה לפחות להילחם בשתי חזיתות במקביל. אין מלחמה בשתי חזיתות. אז מה צהל עובד? איך הטקטיקה בצהל עובדת? מה? מגינים בחזית אחת, מכריעים את זאתי, ואז עוברים לצד השני. מלחמת ששת הימים, למשל, היא הייתה שישה ימים. אבל איך היא הייתה באמת? יומיים הראשונים סיימו את חזית הדרום. זה מלחמה של יומיים להביס את הצבא המצרי. יומיים שניים כבשו את ירושלים וכל יהודה ושומרון, חזית ירדנית. יומיים אחרונים עלו לסוריה. צה"ל העתיק את כל הצבא ממקום למקום, לא את כל הצבא, את החלק הארי של הצבא. ככה זה קורה. אחרי יום כיפור השאלה הגדולה של צה"ל הייתה איזה חזית מכריעים קודם. סוריה מצרים, ואז החליטו ללכת על סוריה כי הם יותר חלשים. כי את מצרים ייקח זמן להכריע, ואי אפשר שהסורים ימשיכו לזוז. העלו את כל הצבא לסוריה, הכריעו את הסורים, והעתיקו את העסק לדרום ולגמור את הסיפור המצרי. זה שבועיים של מלחמה, את הסורים לקח כמה ימים, ואז את כל הסיפור בדרום. מה עושה הגוף? הגוף בעצם יש לו מלחמה, הוא מרגיש חולה, אז הוא מוריד קצת את המתח, מעלה את החום אמרנו, מעלה את חום הגוף כדי...
ואז מתחיל... מוציאים את המחלה החוצה. לא, ואז מכניסים אותה לשלוש קבוצות מיקוד. תקשיבו טוב. אחד, נותנים אותה מה? בארצות שונות, במקומות שונים. קבוצה אחת זה אנשים חולים. קבוצה אחת זה אנשים חולים. מכניסים לחדר אחד, אנשים חולים, 100 אנשים חולים במחלה. אתם איתי? 30% מהם מקבלים כדור אמיתי, תרופה למחלה. 30% מהם לא מקבלים שום כדור למחלה. כלום. ועוד 30%, 35 ככה אחוז, מקבלים כדור דמה. כדור דמה. בסדר? כל תרופה, תקשיבו טוב, בכל מחלה כמעט, יש כמעט 40-50%, לא, 30-40% שמתרפים בלי שום, מהקבוצה של הזאת, מהקבוצה של האמצע, 30-40% מתרפים. בלי שום כדור. כמעט כל מחלה, בלי שום כדור. בתרופה של הכדור דמה, מעל 60% מתרפים. הם קיבלו כדור שהוא מים. מים, רק חושבים שזו תרופה. והם מתרפים. עכשיו, אם בתרופה, אם בתרופה האמיתית, בתרופה האמיתית, עבר את שיעור ה-85%, לא 100, אין 100, עבר את שיעור ה-85%, יכולה להיכנס לשוק. אם היא רק על 70%, זה כמו הזה. רק על 75% היא דומה לזה. אתם מבינים? כי לגוף יש כוחות להתרפא. נכון. לכן נותנים כדור. למי? לא, לא מוצאים את התרופה לשוק, מחפשים תרופה אחרת. אני מדבר בתהליך הייצור, כדי שמשרד הבריאות יאשר תרופה, והתרופה תצא לשוק לייצור המוני וכל זה, עושים את שלושת הניסויים. למה אמרתי את כל זה? יש אחוז גדול שמתרפא בלי כדור. כי כל תפקיד הכדור הוא לעורר את המלחמה של הגוף, והגוף יודע להילחם לפעמים. לפעמים. לפעמים הגוף לא מצליח. אחד. שתיים, יש כאלה שעצם זה שהם יודעים שכבר קיבלו כדור, הם כבר בתהליך תודעתי נלחמים. הם כבר במקום אחר. ויש כאלה שצריכים את הכדור, אבל עוד פעם, למה הם צריכים את הכדור? לעורר את המלחמה הפנימית. חברים, כל מה שקורה במכינה, כל מה שקורה בחיים זה מלחמה. מי שלא בא להילחם, ידידי, הגעת למקום הלא נכון. מי ששוכב על המיטה, מי ששוכב על המיטה לא בא להילחם. החיים פה זה מלחמה. באנו להילחם או לא באנו להילחם? זאת הנקודה. אמרתם לי, מה זה חולה? מזה התחלנו. נכון? מי אמר את זה? אמרתם לי, מה זה חולה? חולה זה תודעה נפשית. כל כך הרבה פעמים יצא לי לראות. מישהו זוכר את אמא שלו חולה? למה אמא כמעט לא חולה? אמא? כי היא לא מרשה לעצמה! חשבתי שהחיידקים מפעילים את זה, לא? מה היא לא? אבל היא ממשיכה כרגיל. כי אין לה בית ספר, אתה אומר. כשיש בית ספר, נהיים חולים. זה מדהים. זה מדהים כי אתה פתאום מסתכל ו... חבר'ה, אנחנו פטורים ולא מחפשים הקלות. זה מדהים עד כמה כל המערכת מוכוונת לזה של בוא נעזור לך, בוא נבנה אותך, בוא נקדם אותך, בוא ניצור אותך, וכמה כל הפתורים בדיוק הפוך. עד כמה במקום להיות במקום שבו אדם לא מחפש, הוא לא מחפש דרך הקיצור. והעולם נהיה כל הזמן בעולם שהוא רוצה כל הזמן לקבל, הוא לא רוצה ליצור, הוא לא רוצה להביא, הוא לא רוצה לבנות. לא תראו כמעט אמא ואבא חולים, אני זוכר אבא שלי אמר לי זה שלא, זה היה שוק. מה? אבא כן, אמא לא. אבא סיפר, אבא כן, אמא לא. אבא סיפר, אבא שלי סיפר לי שסבא שלו, אבא שלו מעולם לא היה חולה. עכשיו אני יודע שהוא היה חולה. הוא אומר לי, מעולם לא היה חולה. הוא אומר לי, אני זוכר שיום אחד הייתי חולה והרופאה אמרה לי, יש לי חום. אז אבא שלי הסתכל, אמר לי, טוב, יש לך חום, מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? אז אמא שלי אמרה לי, אולי תישאר בבית וזה, בית ספר, אבא שלי הסתכל עליה ואמר לה, אתה חולה, כן? אז איך תעבוד, חולה? איך לבית ספר, חולה, מה אתה רוצה? זה שאתה חולה זה אומר שאתה לא... זה הדרך הטובה, כאילו? לא, אני לא מדבר עכשיו על דרך, אני מדבר על מצב נפשי, אף אחד שלא ילך חולה, בסדר? אני מדבר על מצב נפשי. מצב נפשי
שאתה תמיד אתה בעבודה, אתה בעבודה. לא סתם, תראו, יש עשרות סיפורים על מפקדים שנפצעו וחזרו לקרב. למה זה? הוא כבר נפצע. יש לו יותר כוח בשביל החיילים. יש לו מקום אחר. זה מדהים לראות עד כמה למפקדים יותר כי יותר קל לפעמים במסעות. לא, כי הם יודעים את הציר? לא, כי הוא במקום אחר. החיים בעולם הזה זה מלחמה. מי שלא בא להילחם, אני אחזור למשפט הזה הרבה בימים הקרובים, מי שלא בא להילחם הגיע למקום לא טוב. עכשיו המקום הוא לא טוב, זה לא המכינה, זה אתה בעולם לא בסדר. אתה לא תגיע לכלום, אתה לא תיצור כלום. מלחמה, מי שלא הבין, נלחמים על כל שעל. מלחמה מתחילה על כל פרט, מתי אני קם, האם אני עומד בתוכניות שלי, מה אני עושה כשאני קם, איך אני יוצר את הזמן, איך אני יוצר את זה, איך אני יוצר את זה. מלחמה זה כל רגע, זה לא... מחר בשש בערב נקבע מלחמה. מחרתיים אני כבר יקום. מלחמה זה לא כשאתה עושה מדס. מלחמה זה כל רגע. כל רגע זה הזדמנות להכריע יעד אחר. כל רגע. אתה יוצא עכשיו, רגע, מה אני רציתי? עכשיו נלמד. אתה מתיישב, לא, לא בא לי. עכשיו זה מלחמה. אתה קם במיטה, מה נעשה? טוב, לא, עכשיו זה מלחמה. אתה יושב בחדר, עכשיו זה מלחמה אם אתה מגיע לבית מדרש. זה כל רגע מלחמה. זה מלחמה מול האופי, מול החבר'ה, מול מה חושבים, מול מה מסתכלים, מול מה יגידו. אני חוזר אלינו. זאת מלחמה. שאלה אם האדם רוצה להילחם איתה. להילחם איתה זה ליצור אותה בגובה אחר. להילחם איתה זה להחליט שאתה באמת מתחיל להילחם בדמויות שיצרת לעצמך ובמי שאתה באמת. אתה לא מפחד מזה. אני חושב שכל אדם שיעמוד על דף, פעם אני אתן לכם את התרגל הזה לעשות עם דף, אני אגיד לכם מה לעשות. יישב עם דף, הוא יכול להגיד איפה הוא מזייף. יכול להגיד, זה קל מאוד, אני אומר בסוף, עזוב רגע את החבר'ה, עזוב רגע את הרעש, עזוב רגע את הקולות. מי אתה באמת? מי אתה באמת? עזוב אותך, אני באמת. באיזשהו מקום אתה גם, אתה באמת, מי שאנשים עשו אותך. חלק מהחברה הזאת. עשיתי פעם תרגיל באיזה קיבוץ. נכנסתי את כולם לחדר אוכל, עמעמתי את האורות, שמתי נרות, ובמרכז שמתי פח כזה של קופסת שימורים ריקה גדולה כזאת, של כמה ליטרים טובים, זיתים לשבוע, מילאתי אותה דלק וספר, הדלקתי שם. כל אחד קיבל דף, קיבל אותו לשניים, אמרתי לו, תכתוב על אחד את השם שלך, מהצד השני, שם על השולחן. עכשיו שכל אחד, הם ישבו אחד רחוק אחד מהשני, כל אחד שיכתוב, מי הוא? מי הוא, מה אתה, מה, מילאו ככה עמוד. אז אתם בדעת, בצד השני של אותו דף תכתבו, שאלתי כמה שאלות אישיות, מי אתה רוצה להיות, ממה אתה מפחד בחיים, למה אתה מפחד בחיים מזה, איזה חלומות אתה יודע שלא תגשים, למה, איזה חלומות אתה רוצה להגשים ואתה מפחד שלא תגשים, מה החולשות, מה המקומות שאתה יותר מפחד להיות בהם אתה, כולם אספו את הדפים. ואז שאלתי, כולם סיימו, אספתי את הדפים, כולם שאומרים, אתה תקרא את זה, אתה תקרא? שאלה. אז זרקתי את הדפים, החזקתי את הדפים, שאלתי אותם, מי מוכן שאני אקריא את שלו? היה שקט. אמרתי, אני אשאל את זה אחרת. מי מרגיש שהוא כתב פה באמת? או, לא, אתם יודעים, יש הבדל בין ליד, ליד מאוד ובאמת. באמת, אבל באמת. אחרי איזה סבב קצר, התברר שרובם לא, הם היו ליד. לקחתי את הדפים, שמתי אותם באש, נשרף. אתם דף שלישי, אותו דף, לכתוב. גמרו לכתוב, אספתי את הדפים, חזקתי ליד אש ואמרתי להם מה לעשות. האם זה הפעם באמת? או שעדיין לא. 95% אמרו לשרוף. אמרתי להם, הדף הבא לא נמצא פה, הוא אצלכם. מי שלא מסוגל לשבת על דף, לשבת על דף ולכתוב מי אתה באמת, אני אומר לכם, 90% מכם לא מסוגלים. כתוב לעצמך אני שקרן, כתוב לעצמך אני אוהב כבוד, כתוב לעצמך אני רוצה שיעריכו אותי, כתוב לעצמך אני ביקורתי, אני עם עין רעה כלפי עצמי. כתוב, אבל לכתוב. כמה אנשים שנכנסו אליי בשנה הזאת לא הספיקו, לשיחות עומק, זה מה שנקרא שיחה אישית עומק, שם קוראים קצת על דברים. בדרך כלל אם עושים איזה טישו קטן, זה בסדר, זה לא דבר רע, זה בסדר.
ואני נותן לו איזה משימה לכתוב, הוא חוזר לאחרי, הוא אומר לי, אני לא מצליח. אמרתי לו, ידעתי שלא תצליח, אבל עכשיו אל תוותר. עכשיו אני לא יודע אם הוא יצליח בסוף, זה עניין שלו. אבל היכולת הזאת היא לשבת, זה באמת. אתה יודע כמה אדם מפחד מזה? בוא נהיה גלויים. הדבר הכי מפחיד פה לכל אחד, זה עצמו. הדבר שהכי, אף אחד פה לא מפחד ממחבל, אף אחד לא מפחד פה מקסם, אף אחד לא מפחד מלעלות לטרמפ. הפחד הכי גדול זה שידעו מי אני. אתה יודע מה יקרה אם ידעו מי אני באמת? אתה יודע מה יקרה אם אני ידע מי אני? הפחדים הכי גדולים של האדם זה סביב נקודת האישיות שלו. למה הוא כל כך פוחד? אני מרגיש על עצמי שאני סבבה, אני די בן אדם טוב, למה אני פוחד מעצמי? עכשיו, נו, מה אתה אומר, ניר? אני באמת לא יודע, זה כל כך אמיתי, זה נכון מה שאתה אומר, אני לא יודע למה זה ככה. אני חושב שבעומק יש לניר הרבה דברים שהוא מסתיר. הוא מסתיר אותם בעיקר מעצמו. הוא מפחד להגיע למרתף של האישיות, דיברנו על זה לפני שתי שיעורים. עם העכברים, אתם זוכרים? הוא מפחד להגיע למרתף של האישיות, הוא כל כך פחד להיות במרתף הזה, שהוא נעל אותו! והוא נעל אותו, והתחיל להתאהב בסלון של הבית. טוב לו בסלון, ממש יפה לו, כיף לו. וכולם אומרים, הסלון הזה חבל על הזמן, בנית הבית חבל על הזמן. אבל בסוף המרתף הוא חלק מהבית. וכשאתה יודע, כשיום אחד, הפחד הכי גדול זה שמשהו יצא מהמרתף. ותבוא מישהי, והיא יודעת שיש מרתף, היא מריחות את זה באף. אז אתה תסגור אותו עוד יותר, תבנה קיר בטון לידו. ועכשיו השאלה אם החיים הזה יהיו אש, אש, אתה יודעים מה זה זוגות של אתה רואה אש בזוגיות? וזוגות שחיים אחד ליד השני. זה יכול להיות 80, 70 אחוז, 70 אחוז, אבל הם רק לא, את נקודת האש, מי שלא מסוגל לגעת בעצמו, אין סיכוי שמישהי או מישהו ייגע בו בחיים. מי שלא מבין, לא רוצה להכיר את עצמו, לדעת מי הוא, לחיות את מי שהוא באמת, אין סיכוי, אתה לא תגיע לכלום. ובאמת, כולנו, וכולנו בעבודה 120 שנה. כולנו בעבודה 120 שנה, נכון? אנחנו לא מפחדים מעבודה. וכל הזמן אתה מגלה על עצמך עוד. מה אתה חושב, שתהיה בצבא לא תגלה עוד כמה דברים? ביום אחד יהיה לך קור אימים לא תגלה עוד כמה דברים? ופעם אחת יהיה לך קשיים כמפקד, ותחטוף טלטלת כזאת, לא תגלה כמה דברים עליך וכמה אתה זה? ביום אחד תעשה איזה טעות קריטית, וזה קורה לכל אחד. תעשה איזה טעות קריטית שאי אפשר לתקן אותה. חיי אדם, לא חיי אדם, אבל טעות, ואתה אתה, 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 אתה תרצה לבכות ולא תצליח. כי כבר שכחת גם לבכות. ואולי גם תצליח! אבל עכשיו תרים את עצמך ותכיר על עצמך עוד משהו? ושתכיר מישהי, זה לא ישנה אותך בעוד מקום? אבל השאלה אם האדם מוכן להיות במקום הזה של העבודה, תקבלי אותי כמו ש... או שתקבלי אותי כמו שאני. מה, את רוצה לשנות אותי? אני מקבל אותך כמו שאת, למה את לא מקבלת אותי כמו שאני? מה, אתה רוצה להשתנות? מה? זה כמו ששאלתי בתחילת המכינה, מי לא רוצה להשתנות? אמרתי לכם שברוב התיכונים, אני אומר, למכינת עצמונה יכולים להגיע שלושה פרמטרים. אחד, רוצים מאוד מאוד לעשות שינוי בחיים. 100% מהאנשים. אני מעביר שיחה, אם אני לא זוכר מצלכם הייתי. איפה אתם? לא הייתי בראש העין. הייתי לא בהרבה תיכונים, אבל כשאני מעביר שיחה, נראה לי רוב האנשים, העיניים נדלקות, שאלו את מי שהיה פה, הם רוצים לעבור שינוי, הם רוצים. השאלה השנייה, למי יש אומץ לעשות את זה? פה האחוז יורד מ-100% ל-30%. כמה אנשים יש להם אומץ לעשות שינוי? אתם תראו שפה במכינה, זה לא יקרה עכשיו, כי באלול זה עוד קל, בשבוע השלישי של חשוון, תזכרו, או השלישי או הרביעי של חשוון, יקומו שני אנשים מהמכינה ויגידו, הבנו, אנחנו לא רוצים להיות. הבנו לאן זה הולך, אין לי את האומץ ואת הכוחות לעשות את זה. עוד רגע אני אגיד לכם גם איך מזהים את זה בבן אדם. איך מזהים את זה בבן אדם? שתיים, יש לו אומץ לעשות את זה. שלוש, יש לו כוחות של אמת פנימית גם להתקדם עם זה. היה בחור במכינה שהייתה לו חברה, אני אגיד את זה בצורה עדינה, לא ברמה הדתית שלו, ואפילו רמה דתית לא מתחבר אצלה ביחד. הוא מגיע חודשיים במכינה, אומר לי, הרב יש לי, לא, הוא לא מספר לי על החברה חילוניה, חילוניה כבר אמרתי, לא, שאתם מבינים, הבנתם מה אני מתכוון.
ומדברים שיחה ארוכה, ויש לו שאלות על טעמי המצוות ועל קדושת החיים וזה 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 וזה. ואז אני סוגר את הדלת כזה ואני אומר לו, תקשיב טוב, שים את החמש שאלות הכי מרכזיות שיש לך, אבל אני מוכן לענות על כל שאלה. אני אומר גם לכל אחד פה, אני מוכן כל שאלה. נכנסים לחדר, סוגרים את הדלת, מתיישבים, שאל מה שאתה רוצה על ציצית. שאל את כל השאלות שאתה רוצה על ציצית. אבל אחרי שאין לך שאלות, אני מבקש מרגע זה אין שאלה. כל רגע. שאל כל השאלות שאתה רוצה על תפילין, שאל הכל! תפילה בזמנה. אני אסביר לך את הכל, תאמין לי, לא תצא בלי שאלה. לא תצא עם שאלה. מישהו שאל אותי פעם על נגיעה בבנות. העברתי שיעורים לחילונים על נגיעה בבנות. תאמינו לי, עברתי את זה, תשאלו את שנה וזה, שיעורים לא מוקלטים, אל תדאגו. אבל אני מוכן לשאול את על הכל, אבל מהרגע שקיבלת את התשובה האחרונה, נגיד זה בצורה האחרונה, הגעת לפינה, אין לך כבר שאלות. אין כבר שאלות, ואתה אומר לי, טוב, אם ככה, אז באמת, אבל מרגע זה, אז אין גם דיון. אין גם דיון. כי אם ככה, מתברר שמההתחלה לא היה דיון. כי כל השאלות באות מהקשיים שלך. חושבים לסדרה של שאלות, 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 ואז אני אומר, תקשיב, מה אתה רוצה לשאול? ואז באיזה חצי מילה הוא מספר, מספר לחברה. ואז אמרתי לו, עזוב, קח דף, תספר לי איך אתה רואה את הבית שלך בעוד 10 שנים. הוא כתב לי דף על אישה אידיאליסטית, והוא אידיאליסט, וילדים שמחים, והוא לומד איתם תורה. הוא רצה, הוא רוצה. הוא לומד איתם תורה, ולומדים ביחד, ומטיילים בארץ ישראל. אני זוכר את אחד הביטויים שלו. אני רוצה אישה שמחה, דתייה, לא דוסה כזאת שלא שמחה, ולא... אני זוכר את הביטוי שלו. קראנו ביחד את המכתב. אמרתי לו, עכשיו תקשיב, אני לא מכיר את חברתך. בוא תספר לי, מה פה עומד בזה? הוא מסתכל על הדף, אומר לי שהוא רוצה לחשוב על זה לבד. היה יום שלישי, מצוין. חוזר ביום ראשון למכינה, והוא היה אצלי בקבוצת אמונת איתנו, אז עד יום רביעי איכשהו לא ראינו, ביום רביעי אני רואה אותו אצלי, ועוד פעם הרבה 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 שאלות. ועניתי לשאלה הזאת, שאלה הזאת, שאלה הזאת, שאלה הזאת, שאלה הזאת, שאלה הזאת, עד איזה שלב, הרגשתי שהשאלות זה ההגנה. שאלות זה הגנה הכי טובה בעולם, חברים. לשאול שאלה זה אומר... לא, יש לי שאלה, מה אתה רואה? איך אני אעזור לעשות שיש לי שאלה? יש לי שאלות באמונה! מה אתה רוצה שאני אקום לתפילה? יש לי שאלות באמונה. יש לי שאלות על תפילה, איך אני אקום לתפילה? יש לי שאלות! תמיד אמרתי, מי שיש לו שאלות, אז בוא נהיה גלויים רק. אני, גם לי היו שאלות בשיעור א'. רק כדי לדעת שזה לא מגיע מחולשה, תמיד הייתי קם חצי שעה לפני התפילה, ויושב כל הזמן בבית מדרש ולומד. לא, היה לי קשה להתפלל. הייתי מתפלל כמה דקות. אבל כדי לדעת שזה לא מגיע בגלל שאני עייף, או בגלל שאני חלש, כלומר, אתה רוצה שיהיו לך שאלות, זה בסדר, רק בוא נהיה, נקרא לזה, עד הסוף, ישרים. ואז אני מסתכל עליו בעיניים, אחרי שאנשים הלכו קצת והוא נשאר, אמרתי לו, נכנעת. אמרתי לו, אתה תזכור עד היום את היום הזה. אתה תזכור את היום הזה, שחלמת, והיו לך הרבה שאיפות, והחלטת שאתה מפסיק לחלום. החלטת שאתה מפסיק לחלום. יש רגע כזה שהאדם, חלקכם עברתם אותו, רואים בעיניים, אני לא רוצה להגיד לך כל אחד אישית. יש אנשים שרואים אצלהם בעיניים, רואים בעיניים את זה, שהאדם יודע שהוא לא יגשים את החלומות שלו. רואים בעיניים את המבט היותר שקוע, יותר מובס כזה, זה דק. ויש כאלה שרואים בעיניים שהם עוד חולמים. רואים בעיניים את האדם, שהוא כבר, הוא שומע הרבה דברים, והוא ידבר איתך על זה, ועל גבוש מטכ"ל, ועל זה, עזבו מטכ"ל, על צבא, והוא יחיים, ועל זה, ורואים בעיניים שלו, אני לא רוצה לפעמים להביך אנשים, רואים בעיניים שהוא אתה מדבר, הוא מדבר כדי לסגור את החללים בנפש, הוא לא מאמין שהוא יהיה שם. אני אקרא לזה, הוא כבר איבד את החלום כבר לפני שנתיים, שלוש, שנה, חמש, דרך אגב, בגלל כל ההשוואות, כי בתיכון הוא לא היה בדיוק לפי החלום שלו, מספר אחד, מספר חמש, לא יודע כמה. והיו יותר, והמורה פיירה אותו ולא אותו, אז הוא כבר אדם מראש את החלום הוא לא יקשיב. חלק מהמחינה פה זה לחזור לנקודת החלום הזאת, לחזור לחלום, לחזור לשאוף, לחזור להאמין. ואתה רואה, אתה רואה, זה כל כך דק, אתה רואה את העיניים של הבן אדם שיושב מולך, ואתה רואה את המסך הדק הזה מול העיניים, שהוא כבר יפסיק להאמין. זה השורש. בזה אנחנו הולכים להילחם. שיהיה מי שאתה ולא אף אחד אחר. אתה לא מפחד מאיך שמסתכלים עליך, מאיך שחושבים עליך. עכשיו זה לא תבינו. עיקר השיעור הזה עכשיו זה להעלות את זה למודעות. להעלות למודעות שאתה שם לב ממה אתה נפעל. חברים, תתחילו לשים מה מפעיל אותך. מישהו זרוק לך מחמאה, אתה נפעל מזה? תראו, סיפור. סיפור. וואי, מה השעה? מאשר. הזמינו אותי פעם אחת לעשות ראיונות. השתחררתי מהצבא, התלבטתי לאן ללכת, אמרו למשרד הביטחון, דברים מעניינים, הלכתי לעשות רעיונות. עברתי שלב ראשון, שלב שני, ואז זה היה סדנת שטח.
סדנת שטח, זה שבוע, זה מהלך המיונים. מהלך המיונים, סדנת שטח, שומעים לך כל מיני משימות מדהימות. אתה עומד מתחת לבית, משימה שלא לא עליה אני מספר. אתה עומד מתחת לבית, יש לך רבע שעה בקומה הרביעית לצאת עם כוס תה בחוץ. עם בעלת הבית. איך תדע, איך תשכנע אותה לצאת איתך וכוס תה? אסור לך כמובן להגיד לך שזאת המשימה. אתה גם לא יודע אם היא חלק מהשירות, היא סתם אישה תמימה, אתה לא צריך להמציא איזה סיפור, להגיע, לשכנע אותה, לצאת למרפסת עם כוס תה תוך רבע שעה. זה משימות ככה לראות את היצירתיות שלך. אני רוצה לספר סיפור אחר. היה איזה משימה בבית קפה, הייתי צריך לעשות משהו על מישהו, להסתכל עליו, זה תרגילים, זה שלבי מבחן. וכל משימה כשהיא נגמרת, לדוגמה, משימה לוקחת שעתיים, אני צריך להביא את כל המידע על אותו, מה אני יודע עליו למשל, ואחרי זה אתה לא כותב לידו, תפסו אותך. אתה צריך לזכור את הכל, אחרי זה יש לך שעה להתארגן, כמה זמן להתארגן, ואז אתה יושב מול אנשים שמתחקרים אותך. מה היה במשימה? והייתי צריך לספר אחד בסיפור אחד לפני כן, כבר התחלנו עם זה, אני אספר את זה. הסיפור השני, תזכרו שאני חייב לכם, כי זה יותר מסביר אותו. נגמר את המשימה, ואני כבר עשיתי כמה משימות, ואני יודע כבר מה השאלות שלהם, ומה הסגנון, ואני כבר יושב עם עצמי בכיסא וסדר לעצמי. מה הוא לבש, מה הוא עשה, מה הוא פה, מה הוא שם, איך הוא היה, איך הוא פה, איך הוא שם. אתה מסדר, יש לך כבר תבנית, כאילו אתה מסדר לך את כל השתלשלות השעתיים האלה, מה היה בהם, וכל זה וכל זה וכל זה וכל זה. נכנסים יושבים שניים, ואחד יושב שם בצד. טוב, נו, מה אתה כבר מוכן, כאילו אתה רוצה כבר להקיא את כל השעתיים האלה, והייתה משימה טובה, ואני מרגיש טוב, ואתה מרגיש פה, ואתה מרגיש שם. ואתה רוצה להתחיל לספר, ואני מתחיל, טוב, אז ישבתי בפינה השמאלית של הבית קפה, הוא ישב במרחק של 35 מטרים ממני, הסתכל לזה, אני החזקתי איתו, אני מתחיל ככה, אולי שתי דקות אני מדבר, אני צריך לדבר שעה כמעט, אולי שתי דקות מדבר, ההוא שהוא אומר לי, תגיד לי, ראית אותי? שואל אותו מה? ראית אותי בבית קפה? פעם ראשונה שאני רואה את הבן אדם הזה, אני מתחיל להסתכל עליו, אני אומר לו... לא. לא, לא זוכר שראיתי אותך. לא, לא, אני אומר, לא. הוא מסתכל, אומר לי, טוב, צא. טוב, צא. אתה יוצא, אתה יודע שאתה בסדר. אתה יודע שאתה בסדר. כאילו, מה, אני הייתי אמור לראות אותך? לא, לא, מה? ואתה כולך קרוע מבפנים. ואתה גמור מבפנים. כי הוא מפעיל אותי. כשמישהו זורק לך מחמאה, אתה נפעל ממנה? אתה קצת עובד אצלו, אתם יודעים. סידרת את הבית מדרש, השקעת חבל, סידרת את הכיתה פה, השקעת בחבל על הזמן. עכשיו נכנסים לכיתה, אף אחד אפילו לא שם לב שסידרת. כשיושבים, אוכלים, הכל כרגיל, בואו וזה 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 וזה. אתה השקעת, טיטט, זה מפריע לך? אז אתה במשהו שאוב אצל החבר'ה. אתה נפעל על ידי המחמאה. כשלא מחמיאים לך זה קשה לך? כשמחמיאים לך זה טוב, אתם מבינים? כשאני מדבר על חירות, אני מדבר על חירות טוטאלית. אתה לא נפעל ממחמאה, אתה לא נפעל ממי שנותנים לך או שלא, שבונים לך או שלא בונים לך. חירות. מה הטבע? שמה? צריך להוכיח את זה. למה זה טוב? לא יודע, אתה קובע ש... אני מסביר שכל דבר שאתה נפעל ממנו אתה מאבד את הזהות שלך ולכן אנחנו אומרים שונא מתנות יחיה כי כשהוא נהיה בנפש במקום הזה של הקבלה ואדם צריך להיות שנותנים לו מחמאה הוא מיד מחזיר אותה תודה רבה כשהדוד הצילה קונית לך מתנה תמונה אז אתה תולה אותה אבל אם אתה תולה אותה ואתה נפעל אצל התמונה אז אתה עכשיו אצל דוד הצילה מה? כי הוא נתן לי, ועכשיו אני מחזיר לו את המתנה בצורה של תודה רבה. מה? הוא קיבל הערכה ממך. רגע, אני לא אמרתי שלא טוב לתת מחמאה. אמרתי רע להיות נפעל ממנה, רע לחכות לה. רק שהיא לא באה אתה מרגיש לא טוב. רע שאתה מצפה לה. אתה בעצם יוצר תכונה של קבלה בנפש. אתה מתחיל להיות מקבל. ואז שזה לא קורה, אתה משתבש. הלו, על מה עובד גיבוש? כל תפקיד הגיבוש זה כל הזמן לרדת עליך. ואתה יודע שהוא סתם יורד עליך. מה, איפה למדת בעצמונה?
אה, עצמונה, אז אתה מכיר את הגיבוש, נה, בסדר, אתה מכיר את הגיבוש, זה יהיה לך קל, אה, בסדר. מה, ככה רצים בעצמו, אה, אני יכול לספר לכם, זה משפטים שהם לומדים אותם. אה, זה המקסימום שאתה יכול? טוב, בסדר, זה מה שאתה יכול, זה מה שאתה יכול. אתה כבר הולך שבוע עם ההרגשה הרעה הזאת. הלו, זה משהו, למה הוא עושה את זה? וכל החוכמה היא זה לא להיות, כי כשאתה תהיה טייס לבד, אתה לא נפעל משום דבר, אתה הולך רק למשימה. כשאתה תהיה מפקד, מפקד שנפעל מ... המפקד זה ארוך, זה קצר, זה אלונקה, זה לא אלונקה... זה כל רגע, מה אתה חושב? זה חודר אותך פה, זה חודר אותך. אז בוא מפקד, מה, להיות דתי בצבא זה לא אותו דבר? מה, מה זה, תפילין? תפילין, יופי. רק במילים האלה שלך, אתה כבר יודע שפעם הבאה אתה לא יודע אם תניח תפילין לידיים. כי אתה מרגיש שזה חולל, מחולל אותך מבפנים. חבר'ה ככה... גם הדתיים עושים את זה, או שדתיים לא עושים את הדברים האלה? או, לא, סליחה, הוא ישאל בשאלה יותר טובה. יש רגילה. לא, אבל אתם כבדים, אתם הדתיים האלה, הכל אסור לכם, אתם לא תבואו. מה אתה בדרך כלל אומר? לא, לא, בסדר, אנחנו נבוא, אל תדאג, לא, בסדר, לא, לא, אנחנו לא... הנה, הנה, ההפעלה הזאת. היכולת להיות אדם שלא נפעל היא קריטית לבניין של האישיות. וכשאמרתי לא להיות נפעל מאוכל זה התחלה, לא להיות נפעל ממחווה, זה הכל, זה אותו תהליך. היכולת הזאת ליצור את השלמות הזאת בנפש שהאדם חי איתה. הדוגמה שהבאתי זה בדיוק מה שהם רצו ליצור שם. האם אתה נפעל מהדבר? האם אתה נשבר מהדבר הזה?